פרשת ויחי היא פרשה שבהפכים. מצד אחד, אנחנו אומרים, מיתת יעקב ונקראת ויחי, כמוך יהיה שרה. אבל יש פה עוד איזה הפך אחד מעניין. כתוב ש... ועיני ישראל כבדו מזוקן, לא יוכל לראות. הוא לא יכול לראות, והוא שואל מי אלה, אבל כשצריך לראות את העתיד על אפרים ומנשה, הוא רואה מצוין. יותר מזה, כל הברכות שלו מכוונות לאחרית הימים. אספו ויגידו לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. זאת אומרת, לפעמים יש מצב שבו העיניים, העיני בשר, הן רואות ואולי מטשטשות, אבל כשהן נעצמות, יש נפקחות עיניים אחרות, עיניים שרואות את העתיד, וזו אולי הסיבה שאנחנו בתפילת 18 רוצים לראות רחוק, מתפללים על הגאולה, אז אנחנו עוצמים את העיניים. וכתוב בזוהר שהעצימת עיניים של התפילה היא מאוד חשובה. היא כי מי שרוצה לראות שכינה, לראות, הוא צריך לעצום את עיני הבשר ולהסתכל בעיני רוחו, אותם עיניים של חכמים שנקראים עיני העדה. כן, צריכים לפעמים לעצום עיניים לרווחה.